תשים לב שדווקא על זה הם לא מדברים. two-state solution, אבל עם טרנספר. לא אמרו איפה. נכון, לא אמרו איפה. לא אומרים שזה בעזה. אתה צודק. בעזה זה עוד 20 שנה שתשקם אותה. מה יעשו בינתיים? יישארו פה העזתים יחכו לזה? מה הם יעשו? וחוץ מזה שטראמפ בונה לעשות שם בתי קזינו, אז אתה יודע על הים. הם סוג של כזה מדפדפים, ממסמסים תאורה. בדיוק, מטאטים מתחת לשטיח איפה תהיה ה-2-state הזה, ואני חושב שזה אולי משהו ששלושתם יודעים. אז בגלל זה אני אומר, לי יותר נשמע שזה מס שפתיים כזה, ויכול להיות שבאמת יש פה איזו תוכנית נסתרת, גדולה יותר, שאנחנו לא יודעים אותה. עוד פעם, עזוב תוכנית ברמת הפיזיקה. יש לך 15 שנה, 20 שנה לשחזר את מה שקרה שם, מה הם יעשו בינתיים? הם הרי לא יחיו בהריסות. נכון. אז הבינתיים הזה, אתה יודע, יש פתרון שלמדתי בתיאטרון, הפתרון הזמני זה הדבר הקבוע. ברור, הזמני זה הקבוע, נכון. בדיוק, אז ברגע שהם setting foot off, אז הם לא יחזרו כבר אחורה. זה נראה לי ייתנו להם. אז יש חלק שהם עכשיו באמת יוצאים מהרצועה. אני מסכים איתך. זה מה שנקרא, פה חשדתי.